ב-1815, ההתפרצות של הר הגעש טמבורה גרמה לחשיכה בחלקים מהעולם, ולתקופה אפלולית בהיסטוריה שנקראת השנה ללא קיץ. אז כשמרי ופרסי שלי הגיעו לביתו של לורד ביירון על חופי אגם ז'נבה, הם בילו כמעט את כל החופשה שלהם בתוך הבית. כדי לבדר את האורחים הספרותיים, ביירון הציע להם אתגר. מי יוכל לכתוב את סיפור האימה המצמרר ביותר? האתגר הצית רעיון במוחה של מרי בת ה-18. במהלך החודשים הבאים, היא כתבה את סיפורו של פרנקנשטיין. העיבודים המודרניים בדרך כלל כוללים יצור ירוק וגונח, אך זוהי לא המפלצת של מרי שלי. למעשה, בספר, דוקטור ויקטור פרנקנשטיין הוא השם של היוצר של המפלצת חסרת השם. המאבק העז בין היוצר ליצירתו גרם לכך ששניהם התמזגו לדמות אחת בדמיון הקולקטיבי שלנו. לפני שתקראו או תקראו שוב את הטקסט המקורי, כדאי שתדעו עוד כמה דברים על פרנקנשטיין ועל האופן שבו נוספו לו משמעויות רבות ושונות. הספר מתאר את מאמציו העקרים של דוקטור פרנקנשטיין ליצור חיים בני קיימא. הוא בונה את המפלצת שלו חלק אחר חלק מגופות של מתים, ואז מחשמל אותה ויוצר יצור תבוני. לאחר שהוא משלים את הניסוי, התוצאה מבעיטה אותו והוא בורח. אבל הזמן והמרחק לא מספיקים בשביל להיפטר מהמפלצת הנטושה, והעלילה ממשיכה למרדף המצמרר של השניים. שלי נתנה לסיפור האימה שלה את כותרת המשנה פרומטאוס המודרני. השם מתייחס למיתוס היווני על הטיטן פרומטאוס, שגנב את האש מהאלים ונתן אותה לבני האדם. האש נתנה לאנושות ידע וכוח, אך בגלל שהוא שינה את הסטטוס קוו, פרומטאוס נקשר לסלע ונגזר עליו להיאכל על ידי עתים לנצח. סיפורו של פרומטאוס הפך לפופולרי בספרות של התקופה הרומנטית, במהלך המאה ה-18. מרי הייתה דמות בולטת בתנועה הרומנטית ודגלה בהערכה עמוקה לטבע, לרגש ולתואר של האומנות. שנתיים לאחר שמרי פרסמה את פרנקנשטיין, פרסי נתן פרשנות חדשה לצרתו של פרומטאוס בדרמה הלירית שלו, פרומטאוס המשוחרר. הרומנטיקה השתמשה בהקשרים המיתיים האלה כדי להציג את הטוהר של העולם העתיק בניגוד לעולם המודרני. בדרך כלל, הרומנטיקאים התייחסו למדע בחשדנות, ופרנקנשטיין הוא אחד מסיפורי ההזהרה הראשונים על בינה מלאכותית. בשביל שלי, האימה אינה על-טבעית, היא נוצרה במעבדה. בנוסף, הטקסט מלא באמצעים ספרותיים גותיים. הסוגה הגותית מתאפיינת באווירה מסתורית ומוזרה, בפרטים גרוטסקיים ובפחד מתהום הנשייה. כל אלה מרכיבים שניתן למצוא בפרנקנשטיין. אבל מקורה של האימה הזו נמצא גם בטראומה אישית. הטקסט מלא בפרטים שמתייחסים לסיפורה של שלי. מרי נולדה ב-1797 לוויליאם גודווין ולמרי וולסטונקראפט. שניהם היו אינטלקטואלים רדיקליים, וספרה של אימה של שלי, הגנה על זכויות האישה, הוא טקסט מפתח בפמיניזם. באופן טרגי, האם מתה כתוצאה מסיבוך בלידתה של מרי. המוות של אימה רדף את מרי, ומאוחר יותר בחייה היא חוותה בעיות משלה בלידה. לאחר שהיא ברחה עם פרסי והתחתנה איתו בגיל 16, היא נכנסה להיריון, אך התינוקת נפטרה זמן קצר לאחר הלידה. מתוך 4 הריונות נוספים, רק אחד מילדיהם שרד. היו מבקרים שקישרו בין הטרגדיה הזו לנושאים שפרנקנשטיין עוסק בהם. שלי מתארת לידה כתהליך של יצירה, אך הוא גם הרסני, והמפלצת הופכת למראה מעוותת של מחזור החיים הטבעי. לכן, המפלצת מסמלת את מעשיו של דוקטור פרנקנשטיין כהשחתת הטבע למען תהילתו האישית. זהו המעשה המביש שלו, הנקרא גם המרתיה. תסביך האלוהים שלו מוצג בבירור בשורה, החיים והמוות נראים לי כגבולות רעיוניים שעליי קודם כל לפרוץ, ולשפוך מפל של אור לתוך עולמנו החשוב. למרות שהוא הצליח לבצע משהו מדהים, הוא שיחק באש, ועליו להתמודד עם ההשלכות האתיות. ההחלטה הזו מהדהדת לאורך הרומן כולו, והוא מלא באזכורים של אש, ובדימויים ויזואליים של הניגוד בין אור לחושך. הרגעים האלה מזכירים את הניצוץ של האש של פרומטאוס, אבל גם את כוחם של רעיונות רדיקליים לחשוף את האזורים החשוכים ביותר בחיים. הסיפורים שאנו מעבירים לדורות הבאים עוזרים לנו להבין טוב יותר את העבר, ולעיתים גם את ההווה. הרשמו לערוץ הזה כדי לא לפספס אף סיפור.